מה, אני לא יכול להגיע עד הגדר? מה? אני בא עכשיו מעדכון פה בגזרה מול סיני על ידי המפקדים בשטח. הגדר הזאת שמאחורינו זה הצלחה פנומנלית. היא יצרה לחלוטין את ההסתננות של מאות אלפים מאפריקה ואת הכניסה לישראל של טרוריסטים מסיני. אפס. וזו הצלחה כבירה, הייתי אומר במדים בינלאומיים, אין לה שום מדינה הצלחה כזו. וכמובן שזה הציל את מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. אני לכן התעקשתי על הקמת הגדר הזאת, באתי הנה, ליוויתי את הקמתה כל שלושה חודשים, ואני גם היום מלווה את תפעולה. יש לנו עוד כמה דברים לשפר, אנחנו נעשה את זה. מכאן אני הולך לתדרוך ועדכון ביטחוני. עם הרמטכ"ל, עם אלוף פיקוד הדרום ועם מפקד אוגדת עזה. אנחנו הולכים לבחון את המצב שנוצר ולתת לו מענה. אני ער לכך שבימים האחרונים יש פתאום התחדשות של תוקפנות של חמאס בכל מיני צורות שונות ומשונות. החמאס כדאי שיבין עכשיו שכל גילוי של תוקפנות כזאת יענה בתגובה תקיפה כפולה ומכופלת מצד ישראל. ומוטב שיבינו זאת עכשיו מאשר אחר כך. אבל הם יבינו זאת.